אז מוקו חברים, ברוכים הבאים לחיי היוטיובר. אז בפרק 7 חברים הגענו ל34,000 רשומים, ומשום מה עדיין אני לא יכול לעבור דירה, וטענתי את המשחק מחדש, ונכנסתי פה לעשות למשל ניו וידאו, ואני רואה שעדיין לא מופיע לי פה את המתכונים שיצרתי, שאני לא יודע למה. אני אנסה ליצור עוד הפעם, בוא נעשה create recipe, ואולי ננסה לעשות משהו שלא קשור לבשר. בוא נעשה למשל וג'יז, ובוא נקווה אולי זה יעבוד. לא רציתי לשים דגים. וג'יז, תאמת, אין לי פה משהו שקשור לווג'יז. צ'יקן זה לא וג'יז. מילק, אני נראה לי צריך ללכת רגע לחנות ולקנות משהו שקשור לווג'יז. בוא נעשה מרקט שף. בוא נעשה, אני יכול לעשות ספגטי. תאמת, זה הווג'יז היחידי נראה לי. אני יכול לעשות אולי משהו עם רייס וכאלה. בוא נקנה קצת רייס, נקנה קצת וויט, ונקנה קצת צ'יקן אג, נקנה קצת מילק, נקנה ספגטי, וזהו, יש לנו הכל. בוא נעשה אקספט, ובוא נעשה ניו קריאט רסיפי, נעשה וג'יז, ומה שאנחנו נעשה, אנחנו ניקח וויט, שזה כאילו חיטה. ספגטי עם חיטה לא יעבוד, זה לא יעבוד, זה לא יעבוד, ראונד רייס לא, אוניין, כמעט. אם אני אעשה למשל רייס, עם ספגטי זה לא ילך. עם ביצה זה ילך, אבל ביצה זה לא ממש וג'י. חלב לא. אוניין, סבבה. ואולי צ'יקן לא. רייס כבר שמנו. בלק פפר. אוקיי, אז יצא לנו משהו מוזר כזה. אני לא יודע בדיוק מה יצרתי. יצרתי אורז עם בלק פפר ובצל. בוא נראה איך זה ילך. אוקיי, 5 כוכבים, סבבה. ראונד רייס סופ. בוא נקרא לזה, לא, זה לא נראה ממש כמו מרק. בוא נקרא לזה ראונד רייס סלט. עכשיו הוא יוצר את המתכון, אני מקווה שהמתכון הזה יופיע. נחזיק אצבעות. והוא לא מופיע. אז אנחנו נמשיך לעשות סרטון על זה. בואו נעשה קוקינג טיפס. סטארטר נייף. ומה זה? זה ספגטי סלט. אז אם זה סלט, אז אנחנו נשתמש במיקרוגל של אימא. ונזרום עם זה. אולי נצא לקנות מתכונים באינטרנט או משהו, נבדוק את זה גם. פשוט נראה לי מוזר למה זה לא מופיע. נעשה את זה. פה אנחנו נוסיף את ה... אין לי שום דבר להוסיף כאן? בוא נוסיף את זה, זה יוריד לנו קצת, אבל אין לי מה לעשות. בוא נוסיף את זה, שאנחנו לא ניכנס למינוס לשום דבר. כאילו לא ניכנס למינוס, פשוט שלא יוריד לנו שום דבר. סקריפט, אני לא רוצה לגעת בזה, בזה אני לא רוצה לגעת. הדבר היחידי שאני יכול לשים זה נראה לי את זה. העיקר שעברנו את הכל, יש לנו יותר ממה שצריך. בוא נעשה אדווייס. בוא נעשה אדווייס. יופי, מעולה. והדבר האחרון שלנו, אנחנו נעשה את זה. כן, יצא לנו ממש טוב. אני אשפר את זה גם בעריכה.
אם צריך אני אוריד משהו גם. יש לנו כבר 304 דולר, שזה מטורף. זה נבוא לכאן, זה נחבר עם זה. נגיד זה ייתן לנו 23. אם אני אבוא ל... לזה, ייתן לנו 18. זה ייתן לנו 25, אבל זה לא יתחבר עם זה. אוקיי, זה ייתן לנו 27, סבבה. פה יש לנו קצת פשלה קטנה, אבל אין מה לעשות. נחזק עם Fade to Black. ופה סתם נשחק עם משהו, אני יכול לשים נגיד background music, אני יכול לשים את זה, ונגיד את title, ואנחנו נהיה סבבה לגמרי. לא שברנו את הרקורד, אבל האינטרסט עלה. נעשה publish video. ונלך לישון בינתיים. מה שכן, עכשיו יש לי את הכסף ללמוד איזשהו קורס, אז אנחנו נעשה את זה. אני פשוט, מה שאני רוצה לעשות, אני רוצה רגע לעשות go shopping, ונראה אולי אני יכול לקנות איזשהו cooking gadgets, לא, זה מה שהיה. לא יודע אם אפשר לקנות מתכון חדש. נעשה עוד פעם go shopping. מרקט שף. אני לא רואה שאפשר. טוב, אז בואו נקנה משהו אחר. בעצם לא, אני לא רוצה לקנות משהו אחר כי רציתי... ללמוד קורס, אני כמעט הלכתי וקניתי משהו וזה היה חבל אם הייתי עושה את זה. אז בואו נעשה סטארט קורס, ואמרנו שאנחנו רוצים את זה. ייקח זמן עד שהוא ילמד את זה, זה קורס ארוך. זה נראה לי קורס שאורך שלושה ימים. אז אני אלמד אותו בכמה, כאילו אני לא אחכה שזה יגיע עד 100%. אנחנו נעשה דבר כזה, אנחנו נעצור ב... נעצור ב-35%. ואז אנחנו נלך לישון, לאכול, נעשה עוד סרטון, ואז נמשיך. 35, יופי, תעצור. תלך לישון. אנחנו מתקרבים כבר כמעט ל-100,000 רשומים. סליחה, לא רשומים, אלא צפיות בסרטון. כאן. מעניין אם זה יגיע, אם כן זה יהיה מטורף. יופי, תאכל. 80,000, נייס. מה זה הדבר הזה כאן? upload recipe. זהו, הקטע שיש את המשימה לעשות upload recipe, לעלות כאילו מתכון חדש, זה מה שאני עושה, אבל זה לא עובד. אז אני לא יודע בדיוק מה הבעיה בזה. עשיתי כבר הרבה כאלה וזה פשוט לא נחשב, זה כאילו לא עובד בכלל. אני פשוט אחכה עד שהם יתקנו את הבאג הזה. טוב, הסרטון גמור, נתן לנו 7,000 רשומים. 113 דולר. שזה הרבה יותר משתלם. You unlock a new video type. מה הוא שפה? I could do it at any event. Simple pressing on my character. רגע, מה זה הדבר הזה? אם אני עושה save. נעשה new video. אומייגאד, אוקיי, אז אני הבנתי חברים. נראה לי הם עשו פה פשוט שינוי בדבר הזה, בגלל זה לא הבנתי מה קורה. אז כעיקרון, אחרי שאני עושה מתכון חדש, אני רוצה ללחוץ על עצמי,
ואז לעשות סייב, כאילו לשמור את זה, זה לא שומר אוטומטית. ועד עכשיו זה היה שומר אוטומטית, הם פשוט שינו את כל הדברים האלה ואני פשוט לא ידעתי את זה. בוא נדבר איתו. אז הוא רוצה לקחת אותנו לסרט. בוא נעשה כן, למה לא? Right now. בוא נלך לראות סרט, ותוך כדי זה אני אנסה לעשות ולוג. בייסיק, אוקיי, בוא נעשה go to event. זה גם יעלה לנו את התמ"ת של האיבנט. טוב, אז אני יכול ללחוץ על עצמי ולעשות record vlog. אוקיי, זה נחמד, זה משהו חדש. אנחנו עושים ולוג. בוא נעשה funny comment. איזה מגניב, זה פעם ראשונה שאני עושה את זה. בוא נעשה את זה. עכשיו נעשה את זה, כי אני חייב לחזק קצת את המצלמה כאילו כאן. עכשיו אני יכול לעשות אודיו. אני תמיד אני חייב לעשות אודיו. זה לא יצא סרטון ממש מושלם חברים, כי חסר לנו פה כל מיני דברים. Fade to black. בוא נעשה את זה. זה לפחות יחזק לנו קצת כאן. I'll edit when I go. אוקיי, אז אנחנו... אני יכול לעשות עוד אחד? לא, אני לא יכול לעשות עוד אחד. אוקיי, אז מה עוד יש לנו כאן לעשות? אני יכול לדבר איתו. Hello, I'm Felix. I'm sales rep for Walmart. I hope we can carry on collaboration in the future. אוקיי, הוא רוצה לעשות איתנו קולאב. אז הוא אומר דבר כזה, הוא אומר שהמיקרו-וייב, כאילו המיקרו-גל שלו, נהרס. אז אומר איך אני יכול לעשות סטייק? כאילו איך הוא יכול להכין סטייק? לא יודע, בוא נראה מה בדיוק קורה, אני לא יודע בדיוק מה הם... לא יודע בדיוק מה אמור לקרות כאן. אין לי מושג מה עשינו, מה בדיוק הולך לקרות כאן. אבל הוא עובד בוולמארט. אוקיי. מה שכן, אני רוצה לנסות להצטלם כאן. מקווה שהפעם זה ייתן לי. You're not very famous yet. אז זה אומר שאני לא ממש מפורסם עדיין בשביל להצטלם בתוך הדבר הזה. אוי, ג'יזוס, טוב. יש לי כבר כמעט 50 אלף רשומים, ו... זה עדיין לא משהו. בוא נעשה טוק, נדבר איתו. נראה מה הוא רוצה. הוא רוצה לעשות סרט... לא, אני אעשה no thank you, אני לא רוצה. טוב, אז המד שלנו למעלה, כאילו במקסימום, אז אני יכול ללכת הביתה כבר, אני לא חייב תכלס ללכת לראות את הסרט הזה. כאילו, אני יכול נראה לי... לא, אני כן חייב ללכת לראות את הסרט. אז תראו מה אנחנו נעשה. אנחנו ניכנס לראות את הסרט כביכול. ואז אני ישר... יצא מזה. בוא נעשה כאילו אני רוצה להתיישב, נגיד הכל סבבה. ואז כשהשעון יגיע, אז אנחנו פשוט נלחץ על ללכת הביתה וזהו. זהו. Go back to home. נעשה accept. Cinema task completed. Level up. עלינו רמה, בואו נראה מה קיבלנו. Hashtag Pomentio videos with OK, סבבה. זה לא מעניין אותי. התווסף לנו כמה דברים חדשים, אני מקווה שזה הולך להיות טלפון חדש. וקיבלנו שתי נורות. יש לנו כבר 30 נורות, שזה ממש מטורף. בואו נעשה go shopping, נראה מה התווסף לנו כאן. פליז שזה יהיה פלאפון חדש. פליז. לא, אז מה התווסף לנו לעזאזל?
אין לי מושג, אבל מה שכן, אני יכול לקנות את ה... אין לי כסף לזה. אין לי כסף לזה, אז נקנה את זה. נקנה עכבר חדש. וזה מספיק, אני לא רוצה לבזבז יותר כסף. יופי. את האמת, אני יכול ללכת לעשות סרטון, או שאני חייב... אני חייב לערוך את הסרטון שיצרתי. הנה, רסיום. הנה, ככה אני עושה את זה, זה פשוט היה בהשעיה. Oh my goodness, אוקיי, אוקיי, אנחנו לומדים לאט לאט חברים. נעשה פה פילטר ואנחנו נעשה מונו דירקשנל או ביו דירקשנל. בוא נעשה מונו דירקשנל, זה לא משנה כי זה ולוג. ובוא נעשה סטארט אדיטינג. נקרא לזה ולוג. נעשה ולוג. נעשה ולוג אחד. נעשה נקסט. ובואו נעשה לזה אדיטינג. נתחיל עם זה, נעבור לפה, נחבר את זה עם זה. פה אנחנו נתחיל טיפה להתחרבש. אני אפרוץ את זה, את כל זה ככה, ואז אני אשחק עם זה. אז זה מתחבר מעולה עם זה. אופה. אוקיי, אוקיי. אז זה מתחבר עם זה. זהו, אני לא רואה שזה יכול להתחבר בדרך אחרת. זה נראה לי יחסית בסדר ככה. אנחנו נעשה את זה. אני יכול לחזק בגרייט קולר. בקראונד מיוזיק, אני לא... את האמת אפשר. זה לא משנה. ונעשה את זה. ואנחנו סבבה לגמרי, נעשה רנדר. Do you want to publish the video? Accept. ונראה לי עכשיו אנחנו נוכל לעבור דירה. כן, נעשה... קודם כל new record, סבבה לגמרי, נעשה publish video. ואני מקווה שעכשיו נוכל לעבור דירה. בינתיים בואו נראה מה הוא רוצה מאיתנו. נעשה no thank you. אנחנו בינתיים נלך לישון, עד שזה עושה רנדרינג. יופי, אני כמעט בטוח שעכשיו זה ייתן לנו לעבור דירה. ואני ממש ממש מתרגש לראות סוף סוף דירה חדשה ויותר גדולה והכל. ונראה איזה אופציות חדשות אנחנו נקבל שם. טוב, זה בינתיים מעלה. את האמת אני רוצה רגע להישאר כי אני רוצה לעשות moderate comments. ואז נראה לי אני אלך לעבוד למרות שזה לא כל כך משנה. את האמת לא, אני לא אעשה עבודה, מה שאני אעשה, אני אמשיך ללמוד את הקורס הזה שהתחלתי ללמוד אותו. אגב, אנשים אהבו את הסרטון הזה, אני כמעט בטוח שאנחנו נקבל הרבה מאוד רשומים מהדבר הזה. יכול להיות שאולי נגיע ל-50,000? נחזיק את אצבעות. בואו נעשה continue course. ניתן לו קצת ללמוד את זה עוד הפעם, אני... לא אגיע ל-100%, אני לא רוצה סתם... לא, את האמת אני אחכה ל-100% כי... יש לנו מלא אנרגיה והכל. אז נחכה שזה יגיע ל-100%. אוקיי, הסרטון... לא הכניס לנו הרבה. רק 2,700 רשומים. $48, זה נחמד. בדיוק עכשיו גם סיימנו ללמוד את הדבר הזה כאן. אני כמעט בטוח שאני עכשיו יכול לתקן. מחשב בעצמי. בשביל ללמוד את זה כאילו בכוכב השלישי אני צריך $480 בשביל זה. Oh my god. כן, אנחנו לא נעשה את זה עכשיו. מה שכן, אנחנו נלך לישון. ובוא נעשה רגע your home. ועדיין אני לא יכול... כן, שכחתי. כי אני צריך כאילו את הטלפון החדש הזה. בוא נראה קלנדר, אני לא יודע בדיוק מתי הפלאפון החדש הזה אמור להיות, מתי יהיה השקה לזה כאילו. אנחנו נעשה סרטון חדש, נעשה ניו וידאו, נעשה את זה על הסלט הזה שלנו. למרות שאם אני כבר יכול ליצור עכשיו מתכון חדש, אז אני אעשה משהו שקשור לבשר, כי אני אקבל הרבה יותר רשומים מזה. אז בוא נעשה create recipe, נעשה meat lover.
ניקח בשר רגיל. מה אפשר להוסיף את זה? אני יכול... לא, חיטה אני לא יכול להוסיף. רייס אני יכול להוסיף, אבל זה... לא יודע אם זה ייחשב ממש כמנה שהיא בשר. ספגטי כמובן לא. אז כרגיל, אני יכול להוסיף את הדברים הרגילים שאני תמיד מוסיף. שזה אוניאן ובלק פפר. כרגע אני לא ממש יכול להוסיף דברים חדשים. יופי, 5 כוכבים, אנחנו נקרא לזה לא קרפצ'יו, לא ברושטה. נקרא לזה ביף לוין טנדר, נעשה סייב. עכשיו הוא הולך ליצור את המתכון. אנחנו מיד נקפוץ על את זה, נעשה סייב. נלך לאכול. נמלא את כל הנורות שם, של ה... של הלייטבולפס כאילו. שיהיה לנו מלא אנרגיה. בסדר, 29 נראה לי מספיק, נעשה ניו וידאו. ונעשה כאן, נעשה קוקינג טיפס, נעשה סטארטר נייף, ונעשה סמול סקילט. נעשה קונטיניו. זה כבר הכל מוכן, אז נעשה פשוט סטארט ריקורדינג. נעשה נקסט. ומקווה שיצא לנו סרטון טוב. למרות שההתעניינות בסרטון הזה ספציפי, או לא בסרטון הזה, אלא במתכון הזה, הוא לא משהו, אני מקווה אולי להקפיץ את, את הרייטינג של זה. נקווה לזה. נעשה ניו קארדס רגע. בואו נעשה את זה, פאני קומנט. פה אפשר לעשות... בוא נעשה את זה. יופי, עכשיו כל מה שאנחנו עושים זה פלוס, כמו שאומרים. כי כבר עברנו את כל, את כל הדברים שאנחנו צריכים. פה אני יכול לעשות כפול לזה. גם וגם. כפול לזה ופלוס לזה. שזה ממש מטורף. ופה אני יכול... יש לנו משהו ש... לא, אז אני אעשה משהו שלא קשור ל... שום דבר שקשור למינוס, אז בואו נעשה את זה. לא רוצה שזה ירד לנו במשהו. ונעשה wave goodbye. ונראה לי יצא לנו סרטון ממש מטורף. נלך לערוך אותו רגע. מקווה שהוא יתחבר טוב. צמת, נראה לי אני יכול לוותר על זה. כי אתם רואים שהכל פה מתחבר ממש טוב. רגע, זה יכול להתחבר לזה. אומייגאד, חברים, כמעט עשיתי טעות איומה. אוקיי, כאן עכשיו זה מתחבר. זה יתחבר עם זה. אם אני אעיף את זה, בום. הכל מתחבר בצורה מטורפת, אני לא חייב להשתמש בקליפ הזה. אנחנו נשים את זה. נוסיף את זה. נוסיף את זה. ונוסיף אולי background music. יצאנו פה 9 מתוך 10. האמת אני לא יודע, אני חושב על זה אם שווה לי להוסיף את זה איפשהו. לא, אני לא אוסיף את זה לשום דבר. נעשה פשוט ישר render. נעשה accept. יפה, new record. כמעט מגיעים ל-1000 score. מעולה. נעשה publish video. You realize your last upload has bad audio. עוד הפעם עם ה-bad audio? It's not very notable and take us... בוא נעשה fix it. בוא נעשה it's fine. אני יודע שירד לי קצת רשומים והכל, אבל הוא חייב ללכת לישון. זאת אומרת, אין לו כוח מספיק בשביל לתקן את זה, אז לצערי הרב הייתי חייב לעשות את זה. טיפה ירד לנו ברשומים, אבל
נראה לי רק איזה 100 אנשים ביטלו, אז זה לא משנה. אוקיי, אפלודינג, אני אחכה שזה יעשה אפלודינג ואז נעשה מודרייט קומנטס. בינתיים נלך רגע לאכול. ונעשה ציוץ בפיפר, כי שכחתי לזה, שרדתי כאילו מזה לגמרי. בוא נעשה פאבליש מסאג'. ואני חייב לעשות עוד הפעם פאבליש מסאג'. another message. משום מה הוא קצת עצוב, הנה עכשיו הוא שמח, מעולה. פאבלישט, בוא נעשה מודרייט קומנטס, נראה לי שאנשים יחסית אהבו את זה. שזה ממש טוב. זה המישנס, יש לנו משימה... מה זה המשימה הזאתי? אפלוד הרספי. רוצה שנעשה עוד רספי כאילו? רוצה אבל שאני אעשה קריאט כאילו רספי? טוב, בוא נעשה עוד הפעם משהו שקשור לבשר. ניקח בשר עם עוד בשר. זאת שזה לא... זה לא מתחבר. אני לא יודע בדיוק איך זה אמור להתחבר. רייס אני לא יכול לשים בכלל. איזה מוזר. אני לא יכול לבחור בזה. אני יכול להוסיף רק בלק פפר כי זה לא שוקל הרבה. טוב, בוא ננסה את זה. זה קצת מוזר, אבל זה נתן לנו... זה נתן לנו יחסית כאילו 5 כוכבים לזה. בוא נעשה סייב. מינוס 5 אינטרסט בסרטונים הבאים, במשך 4 ימים. טוב, בוא נעשה רגע ניו וידאו. לא, נלך רגע לאכול. ניו וידאו אני אעשה כבר בסרטון הבא, אני רוצה רגע לראות מה הם רוצים ממני. הוא רוצה שאני אלך לסרט. בוא נעשה no thank you. נעשה את זה פעם הבאה. ובוא נראה מה הוא רוצה מאיתנו. בוא נעשה no thank you. לא רוצה לערוך לו את הסרטון. אני חושב שאנחנו נסיים פה ליום חברים. נראה לי כבר בפרק הבא נגיע ל-50,000 רשומים. כמעט בטוח. אז זהו חברים, אנחנו סיימנו להיום, תודה רבה שצפיתם, אם אהבתם את הסרטון, אל תשכחו לעשות סאב ולייק, ואני אראה אתכם חברים, בסרטון הבא.